טוב, אז עכשיו זה החדרים. שם שלי עוד פעם מצפצף. טוב, הנה חדר של סבא וסבתא שלי. יש להם כאן שירותים. וגם יש עוד שירותים, ואולי מחר אנחנו הולכים לאילת, כי בגלל המלחמה אז אולי אנחנו הולכים. טוב, כאן זה הממ"ד, תראו את הדלת. אני עכשיו אכבה את השעון שלי. סוף סוף. טוב, הנה משהו מטורף שראיתי לכם. טאדאם! הסולם שאנחנו עולים בגלריה. בואו אני אראה לכם את הגלריה. לא! למה? אתה לא עולה. למה? הוא לא עולה. הוא ירד, הוא אמר הוא לא עולה. טוב. טוב, סבא שלי בונה פה משהו. זה פעם היה חדר. רגע. בוא רגע בבא, בוא לפה. אני? בוא לפה.